היי, קוראים לי יונתן מסטודיו פרס. יש לי סטודיו לאימוני כושר וחיתוב הגוף. אני לוקח ייעוץ כבר בערך חצי שנה בסקסס. באמת, לירן, היועץ שלי, יועץ מדהים, העלה לי את העסק, את היכולת מכירה שלי. הכשרו אותי פה לקורס, קורס בתקשורת, שנתן לי באמת כלים איך לתקשר יותר טוב עם לקוחות ולהעלות את היכולת מכירה שלי. סקסס באמת נותנים לי את כל הכלים שאני צריך לכל האגפים. אני הרבה יותר פנוי בראש ופנוי בכלל ביום יום בתור בעל עסק. רציתי להודות מאוד לסקסס על כל ההצלחה. תודה רבה.